בליקוטי מוהר"ן מביא הרב, דע לך שכל התנועות והעתקות שאתה נעתק בכל פעם מזיעה מעט מן הגשמיות לעבודתו יתברך, כולם מתקבצים ובאים לעזרתך בעת הצורך. תשמעו פה, תשמעו פה, תשמעו למטה, פה בספסל, ספסל בספסל. דיינו, כשיש לך איזה צרה חס ושלום, באים כל אותם תנועות ומצילים אותך. אומר רבי נחמן מברסלב הקדוש, תדע לך, השם לא מבקש ממך הרבה. כל העתקה שהעתקת עצמך קצת מהגשמיות, היית עייף בבוקר, קמת לתפילה, הלכת ליטול ידיים במים, היה קר, שמת מים קרים, נטלת ידיים, קצת התגברת על הגשמיות. אתה הלכת, הורדת השפעה לאשתך, ירדת שש קומות, באת מעבודה עייף, ירדת שש קומות, שש קומות. כל התנועות והעתקות שאתה נעתק בכל פעם איזה מעט מן הגשמיות לעבודתו התברך, כולם מתקבצים ובאים לעזרתך בעת הצורך, כשיש לך איזה צרה. אבל כל זה בזמן שהאדם צריך לעבור על גשר צר מאוד, והכלל והעיקר שלא יתפחד כלל. אומר רבנו הקדוש, בתנאי אחד, זכויות הקטנות שלך יצילו אותך, אבל בתנאי שאתה לא מכניס פחד מהבעיה. אם אתה לא מכניס פחד מהבעיה שבונה לך גשר, גשר צר מאוד, המצוות שלך קטנות, גשר צר מאוד, אתה עובר את הבעיה. אשתך לך פתחה תיק גירושים, הוציא לך צו הרחקה, והעורך דין שלח לך עיקול על החשבון. אתה צריך לעבור את התהום הזאת. המצוות שאתה קצת עושה לקדוש ברוך הוא יעבירו אותך. אתה צריך רק דבר אחד. והאדם צריך לעבור על גשר צר מאוד, אומר רבנו, המצוות שלך בונות גשר צר מאוד. והכלל והעיקר שלא יתפחד כלל, העיקר שאתה לא יחסה כעסים. לא יחסה פחד, לא יחסה מריבות, לא יחסה קטטות, לא מאבד תנוחת הנפש שלך. אם אתה לא מאבד תנוחת הנפש שלך, כל בעיה אתה עובר עם מעט הזכויות שיש לך. מעט, מעט, אומר רבנו הקדוש. מעט זכויות שיש לך. אין לך כסף לזכירות. המזכיר אומר, אני רוצה שנה מראש, אדוני, לא מתעסק יותר עם סוחרים, נמאס לי. תביא לי שנה מראש, אתה נשאר בדירה, אם לא, פינוי. אין לך שנה מראש. אף אחד גם לא ייתן לך שנה מראש. אומר רבנו הקדוש, דע לך שכל התנועות והעתקות שאתה נעתק בכל פעם איזה מעט מן הגשמיות לעבודתו. היית רעב לפלאפל. עצר זה עצמך, ברכת המוציא כמו שצריך. זהו, מספיק לי, אומר השם, אני אושיע אותך, אני בונה לך גשר. אמנם גשר בלי מעקה, גשר צר מאוד, יש תאום עמוקה למטה, רק אל תפחד לי. אני מעביר אותך את הבעיה, אומר השם. אתה רק צריך לא לפחד לי. אתה צריך לא לדאוג. לא תירא מהם, לא תערוץ מפניהם. כי השם אלוהיך מתהלך להושיעך, אני הולך להושיע אותך. אמא. לא עם איזה מצוות גרנדוזיות, איזה דברים עשית, דברים קטנים שעשית לכבודי. אני הולך להוציא אותך, אני מבקש דברים קטנים, אומר השם, לא רוצה דברים גדולים. אבל בתנאי אחד, אומר רבנו הקדוש, בתנאי שאתה לא מכניס שום פחד, אם אתה מכניס פחד, זה מרידה בשם, אני לא יכול לעזור לך. אך בשם, אל תמרודו, אל תיראו, אם אתה מורד, ירא אתה מורד בי, אומר השם. אם אתה פחד מהבעיה, זה מרידה בשם. אומר רבנו הקדוש שכל התנועות והעתקות שאתה נעתק בכל פעם איזה מעט, מעט מן הגשמיות, מעט. עבר איזה זקן, עמדת לכבודו, הטרחת את הגוף שלך, קצת צסת מהגשמיות, מהעצלות שלך קצת. אומר רבנו הקדוש, כולם מתקבצים ובאים לעזרתך בעת הצורך, דהיינו כשיש לך איזה דוחק או צרה, ותדע שהאדם צריך לעבור על גשר צר מאוד, והכלל והעיקר שלא יתפחד כלל. אני עושה לך גשר, אני מעביר אותך, אתה תעבור את הבעיה הזאת, אשתך לא תפתח תיק גירושים, אל תדאג, לא יהיה גירושים. אני רוצה אותך לא מקלל אותה, לא רב איתה, לא ניבה, נשאר כרגיל, רגוע, שלם, מחייך, בוקר טוב, בוקר טוב. מה שלום, איך אשתי היקרה, איך את יפה שאת עצבנית, שאת לא עונה. והעיקר, והעיקר, לא לפחד.
והעיקר, והעיקר. והעיקר, והעיקר, לא לפחד. למה כל כך חשוב להשם שלא תפחד מהבעיה? למה אם אתה מפחד מהבעיה אתה לא תנצל? חרדת אדם ייתן מוקש. יש לך מוקש על הגשר, אתה תתפוצץ על הגשר. חרדת אדם ייתן מוקש. למה כל כך חשוב להשם רק תפחד לי? למה כל כך חשוב לו? אומר רבנו בחי בחובת הלבבות, כל מה שאני עושה איתך זה נדבה וחסד. שום דבר לא מגיע לך מהזכויות שלך. כל מה שאתה מקבל מן יש לך ילדים, ריחמתי עליך, יש לך ילדים. אתה בריא, אתה לא בית חולים, ריחמתי עליך, זה בגלל שאתה צדיק. ריחמתי עליך, כל מה שאני עושה איתך זה נדבה וחסד. אומר רבנו בחי בשער הביטחון, העיקר אשר בעבורו יהיה הביטחון מן הבוטח, ואם ייפקד לא ימצא הביטחון, ושיהיה ליבו בטוח, במי שיפתח בו שיעשה לו הכל בנדבה וחסד. לעולם חסדו. הכל חסד, לא מגיע לך כלום. כל מה שאני מביא לך בעולם, אכלת היום לחם, זה לא חסד. לא מגיע לכם, מגיע לך אינפוזיה, לא מגיע לך לחם. שתית גיל היום, לבן, זה חסד, לא מגיע לך. לא מגיע לך לבן. כל מה שיש לך בחיים זה חסד השם, זה מתנה של השם. זה לך מתנה. לא כי זה מגיע לך. ושידע רוב טוב האלוהים על האדם, ומה שנתן לו אלוהים מרוב החסד והטובה מבלי שיהיה ראוי לכך. לא שאתה ראוי לכך נתתי לך את זה. וכמו שאמר דוד עליו השלום, רבות עשית השם אלוהי, נפלאותיך ומחשבותיך אלינו אין ארוך, הגידה ודברה עצמו מספר. לא מה מגיע לי, לא כצדקתי גמר עליי, מה אתה לא... הכל נתך נדבה וחסד, הכל נדבה וחסד. אז אם יש איזה מישהו מביא לך כולל שבת, ארגזי קולה, אבטיחים, מילונים, מביא לך מהשוק, פלפלים, גמבות, בננות, סוחב לך ארגזים, מביא לך לבית. מביא לך כל כך הרבה דברים, מביא לך. מה שאתה לא רוצה מביא לך, לחם, חלות, צלתי, כל, בחינם מביא לך, בחינם, חסד, חסד. חסד נדבה. שאתה אומר לך, אני רוצה גם אגס, יש לו אגס. לא, הוא לא הביא לנו. למה לא הביא? מביא כך הרבה חסד. נביא, לא יביא אגסים, כך הרבה הוא מביא. מה בא להביא אגס אחד? הוא לא יביא אגס אחד? הכל הוא מביא מתנה, את זה הוא לא יביא לנו. לא, לא נראה לי שהוא יביא לנו אגס אחד. למה לא יביא? מביא לך אבטיחים, מביא לך מילונים, מביא לך. הכל בחסד אני מביא לך. אגס אחד בא לי להביא לך, אומר השם. אם אתה יודע, כל מה שנותן לי נדבה וחסד. לא בגלל שיש לי זכויות. בגלל שאני צדיק. זה שמגיע לי, הכל נדבה וחסד. אז עוד קצת נדבה וחסד הוא יעשה לי אותו. הוא יפתור אותי עם הבעיה הזאת, עוד קצת נדבה וחסד. ומה אני צריך? אני, איך מביא את החסד? בוטח בשם, חסד בנו. אני רוצה אותך ביטחון, רוצה אותך שלם, רוצה אותך לא כועס על הבעיה, לא מתקוטט, לא רב, לא מתעקש. וזה מה שאומר השפת אמת, כי חנן יהיה אלוקים וכי יש לי קול, כי הסובר בדעתו שהוא קצת ראוי, הוא מפחד שהם לא ייתנו לו מן השמיים יותר מכפי הראוי, וממילא אין לו ביטחון, אבל מי שיודע שלא מגיע לו כלום, מי שיודע שלא מגיע לו כלום ואינו ראוי לכלום מהבורא, מי שיודע לא מגיע לכלום מהבורא, אם כן, הכל הוא מתנת חינם שנותנים לו בחסד גם הוא, כל מתנת חינם. אם כן, יכול לפתוח גם על דברים גדולים, כי מה חילוק יש למעלה בין רב למעט. אומר השפת האמת, אם אתה יודע, הכל זה חסד, זה חסד. לא כי אני מניח תפילין, אז יש לי בריאות, אני שומר שבת, אז אני, יש לי שלום בית. מה פתאום, לא קשור אחד לשני בכלל. כל העבירות, שכל מה שאני אעשה מצוות לשם, לא הספיקו לשלם לו לקטנה. הקטנה שבטובות שעושה לי, הקטנה שבטובות לא הספיק. הכל זה חסד, זה נדבה של השם אליי. הוא אומר השפת האמת, וזה שם יעקב, כי חנני אלוקים, איך יש לי קול? כי מה שנותנים לי מן השמיים, הכל בחינם גמור, שאינני כדאי וראוי, וממילא יש לי קול.
כי למעלה אין חילוק בין מעט לרע, וזהו וחנותי את אשר אחון הקדוש ברוך הוא עושה חנינה. למי שיודע שלפי מעשיו הכל מתנת חינם, וכי נרחמתי את אשר רחם. היינו גם כשאחר שייתן יהיה אצלו בתורת רחמים ולא לפי מעשיו. מי שמבין הכל חסד בין דבר. בגלל התפילות שלי השם נותן לי משהו. בגלל הצדקות שלי, איזה הצדקות שלי, שום דבר נשמע אותי. הכל מה שנותן לי זה חסד ונדבה, זה השם. חסד, כי לעולם חסדו, זה חסד שלי אליך. אחד אומר, תן צדקה כי תשלם. זה אחד אומר, צדקה, זה צדקה אתה עושה איתנו. אז מי שיודע שהכל זה חסד השם, אין חילוק אצלו בין מעט לרב. לכן אומר רבנו הקדוש, אתה בצרה נמצא, אני אעשה, מה הבעיה, אני אוציא אותך מהצרה. אפילו שגבו עוונות, אני אעשה... גשר זה התאום של עוונות, זה השאול. אני אבנה לך גשר, אני אעביר אותך מעל עוונות שלך, אל תדאג. מה, איך תבנה את הגשר? קצת מצוות קטנות עשית לי, פה עשת את ידיים, פה עשת אשר יצר, פה קמת לתפילה, פה. הורדת את הפחזה ולאשתך פה, לקחת איזה מישהו טרפ. דברים קטנים שעשית לי. זה מספיק לי לבנות לך גשר. אני צריך ממך רק דבר אחד, שתבין שהכל זה נדבה וחסד, אל תפחד כלום מהבעיה. הכל זה נדבה וחסד, השם יעשה לי עוד נדבה וחסד. בעיה להשם יעשה לי עוד קצת נדבה וחסד. הרי בין כל זה הכל חסד ונדבה. ולך אדוני חסד, כי אתה תשלם איש כמעשהו. כי אם היה מעשה אדם ככל היה, לא יהיה שקול בטובה אחת מטובות הבורא יתברך עליו. זה לא מספיק לי לשלם על הקטנה שבטובות שעשיתי לך. קטנה שבטובות. אתה שגולה עמוקות, לא הפסקת לעשות עם מצדקות, מיליון שירים לא יספיקו להודות, ואפילו על הקטנה שבקטנות, איך איך זה אתה שנותן את הכוחות, בלעדיך אי אפשר בכלל לחיות, יום שירים לא יספיקו להודות, ואפילו על הקטנה שבקטנות, קטנה שבקטנות אתה יכול לשלם לי, אומר השם. אומר רבנו, רבנו בחובת הלבבות, כי מעשה אדם היה ככל הים, כי מעשה אדם היה ככל הים, תשב כל יום תלמד תורה, כל יום תעשה צדקות, לא יהיה שקול בטובה אחת מן טובות הבורא יתברך עליו. כל שכן אם יש לך חטאים גם. אתה בלי שום עבירה בעולם. במצוות שלך כמו חול הים. אתה לא יכול לשלם לי על הקטנה שבטובות, אומר השם. כל מה שאני נותן לך זה חסד. בגלל הצדקות שלך אני נותן לך חסד, חסד, חסד. הכל חסד השם. כי הגדלת חסדך עליי, חסדך. היי, כי הרבית טובות עליי, טובות עליי, מה אשב לך, והכל שלך לאיך השמיים, ארץ לך, ואנחנו עמך. עמך וצונך ואנחנו לעשות רצונך יודו לשם ויודו לשם חזו ויודו לשם לי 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 עודו לשם חזו ועודו לשם חזו עודו לשם לבלי עודיו לבני אדם כי הזביעם נפש עוקקה ונפש רעב
אוי מילה מילה תוקס ויאפ היי נפש שוקקם כל חסד השם הוא מחובת הלבות. אתה לא יכול לשלם על הקטנה שבטובות. ואם ידקדק הבורא עם האדם בתביעת הודעת הטובה, יהיה כל מעשה הוא נכחד ונשקע בקטנה שבטובות שהבורא עשה. אם אני אבקש ממך את תשלום על מה שנותן לך, כל המעשים שלך יעלמו, יעלמו, לא יזכרו שלך בכלל מעשים טובים. אתה חושב שאני רוצה אותך, אני רוצה את המצוות שלך, המעשייה. חסד אני נותן לך, כל חסד. אני צריך לך את הביטחון שאני אתן לך חסד. אני בחסדך בטחתי. אני צריך ביטחון שאתה בוטח בחסד שלי. אתה בוטח בחסד שלי, לא ימנע ממך כלום. כלום. לכן אומר רבנו הקדוש, אדם בא לו צרות בחיים, אני אבנה לך גשר, אתה תעבור את הצרות האלה, את פעם. בלי שום בעד תעבור אותה. איך המלפחים מכלום? לפתוח את כל הבעיה, אומר ש... בצורה הכי טובה. אבל אני צריך ממך רק, והעיקר שלא לפחד כלל. צריך לא לפחד בכלל, שמח, מחייך, שר, מצב רוח, מישהו מיושב בדעתו. בטוח שישן לפתור את הבעיה הזאת, בטוח. אין לי ספק שישן לפתור את הבעיה הזאת, בדרך הכי טובה שיש. לכן ידעו לכם, כל הפחדים של האדם באים מעבירות. פחדו בציון חטאים כתוב. הפחדים זה לא מהמאורעות. העבירות יוצרות פחד אצל האדם. והשם מבקש לא תפחד מעוונות. לא תירא מהם. אם יש לך פחד בחיים זה עוונות. ככה כתוב בחז"ל, רבי שמעון בר יוחאי במדרש אומר, אמר רבי שמעון בר יוחאי, בוא יראה, בוא יראה כמה גדול כוח העבירה. שעד שלא פשטו ידיהם בעבירה, נאמר ביום הרי כבוד השם כאש אוכלת ולא יראים ולא מזדעזעים. ושפשטו ידיהם בעבירה, מה נאמר? והיה אהרון וכל בני ישראל את משה ויראו מגשת אליו. כיוון שחטאו אפילו פני סרסור לא יכולים לראות. אומר, איפה נוצר הפחדים אצל האדם? העבירות. פחדו בציון חטאים. והשם אומר לך, יש לך צרה, הפחד שלך זה לא מהצרה, זה מעבירות. אני אבקש ממך, אל תפחד מעבירות. לא תירא מהם. אם יש לך פחד בחיים, ממי הפחד? מעבירות. הזהירנו הכתוב, אומר רבנו יונה. או הזהירנו הכתוב, לא תערוץ מפניהם. אם אתה מפחד מהכוחות שעומדים לך, זה פחד של עבירות, זה לא פחד שאתה רואה אנשים מפחידים. עבירות מדברות מהלב שלך. ואני מצווה אותך, אל תפחד מעבירות. ואם לא תפחד מעבירות, אני אושיע אותך. לפני העבירה יש מצוות יראת חטא. לא לחתום. אחרי העבירה אסור לך לפחד ממנה. אוי ואבוי לך, אתה מפחד ממנה. ככה כותב הלשם. רבי שלמה אלישיב. החמים של הרב אלישיב בספרו הלשם. אומר הלשם, אומר הלשם הקדוש. אומר, אדם צריך לדעת, מידת יראת חטא זה קודם העבירה. אחרי העבירה, אסור לאדם לפחד כלום מהעבירה. אומר רבנו על הלשם הקדוש, אומר הלשם הקדוש, צריך לדעת האדם, שמידת יראת חטא היא מידה ומעלה שאין למעלה ממנה, שנאמר אשרי אדם מפחד תמיד. וכל זה לשמור את עצמו שלא לבוא לידי חטא, אבל להיות ירא שמא יגרום החטא, אינו כלל במעלת הצדיקים. וכמו שכתוב, משמועה רעה לא יירא, נכון, ליבו בטוח בשם. אומר הלשם, אדם מפחד, רגע, אבל יש לי עבירות, מה, השם לא הציל אותי. ידע לך, זה לא דרך של הצדיקים. הדרך של זה, יעקב אבינו אומר, רמב״ם בשמונה פרקים, טעה יעקב אבינו, לכן עינש. אומר הרמב״ם בשמונה פרקים, חטא חטא יעקב אבינו. כן, אומר אסור לאדם לפחד אחרי העבירה. אחרי העבירה, מה שהיה, היה.
ככה, העיקר להתחיל מהתחלה, לילה, לילה, מה שהיה. העיקר לא לפחד כלל היה. אבא תחזק אותי לגמרי, תאיר לי את הנב. היי, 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 אבא תחזק אותי ותאיר לי את הנשמה. נחל, נחל, נובל מקום איזו חוכמה. היי, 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 נחל, נחל מקום איזו חוכמה. נחל, נחל מה לילה, לילה, נחל. אני אומר הלשם, הלשם הקדוש, תדע לך. ליל הזקן כתוב עליו. היה שומע סירנות, שומע זעקות, היה שומע משטרות. לי לא קרה כלום בבית. הוא לא, איך אתה יודע? ליבו בטוח בשם. הלב שלי רגוע. אני לא בבעלה. אני לא בפחד, לא יכול לקרוא אצלי כלום. מעולם לא תבוא מפלה על לב שלב. נכון לי, בשמוע רע לא יראה. נכון לי, בוא בטוח בשם. אני שלב. אני רגוע, יש לי ביטחון, לא יקרה לי כלום. אומר על השם, ואם אין לך, יש לך עבירות, מה, אתה נקי מעבירות? כולם יש להם עבירות, אין צדיק ברן. אומר, מי שמפחד מעבירות אחרי עבירות, זה שפלות הנפש, הוא קורא לזה. אתה אדם שפל, שאתה מפחד מעבירות, לא סומך על השם. אחרי העבירות אתה מפחד מעבירות? אסור פחד מעבירות. כל מה שיש פחד בעולם זה מעבירות. אם אדם אין לו עבירות לא יפחד מכלום. ממה אדם מפחד? מעבירות הוא מפחד. הוא רואה מלחמה, ממה הוא מפחד? מעבירות שלו. מי איש הירא וירך הלבב? מעבירות שבידו. לך לבית שלך! לך וישוב לביתו, לך מפה אתה. אסור לך לבוא לעזור לעם ישראל אתה. תן לך ביטחון בשם, לך. אבל יש לי עבירות. תאמין בשם שלא יקרה לך כלום עם העבירות שלך. אתה חייב להאמין בשם שהם יעשה לך חסד, כמו שהוא עשה חסד ונדבה עד היום. עם העבירות שלך הוא עושה חסד ונדבה. עם העבירות שלך הוא נותן לך לחם לאכול לבגד ללבוש. עם המרידות שלך בהשם הקדוש ברוך הוא משפיע עליך חן וחסד ורחמים. אז מה ההבדל בין מעט לרב אצל השם? אז למה אתה מפחד? למה אתה רב? למה אתה מתקוטט? למה אתה לא נרדם בלילה? למה אתה מחר הזאת? אתה לא מאמין בי, יש הכל חסד ולדבר. אתה לא מאמין בי. אין לך חסדך בתחתי. אני לא יעזור לך. אני לא ישיע אותך. לא יהיה לך גשר. חרדת אדם ייתן מוקש. הגשר שלך יתפוצץ. עלית על מוקש. גם טנק שעולה על מוקש, שעולה הגרוטה. לא אומר לך. לכן אומר רבנו הקדוש. הקדוש ברוך הוא יושיע אותך מהמצוות הקלות שלך. רק את תפחד לי. רק אל תפחד לי מהבעיה, אומר השם. תהיה נינוח, תהיה שלב. תפסתי יהודי השבת, תשמעו סיפור, אמיתי, מקור ראשון. הוא אומר, לפני 20 שנה הוא עשה ניתוח לייזר בעיניים. עשה ניתוח לייזר בעיניים, אחרי שנתיים התעבר. אחרי שנתיים הניתוח לייזר. הלך לרופאים, עשו לו טבעות בעיניים, החליפו לו קרנית. הוא אומר, ראיתי רק צללים, צללים, כלום לא ראיתי. הלכו, קנו לי, אמרו לי, בשער הזה צריך להיות משקפיים, 4,000 שקל, קניתי משקפיים. התחלתי לראות צללים, צללים קצת. לקרוא, לא יכול לקרוא, אין מה לדבר על קריאה הזו. כולם אמרו לי, בוא תתבע, תרוויח מיליונים. הרב שלי אומר, יש אמונה, הוא אמר. השם עשה לי את זה. צדיק על כל הבא עלינו. עברו 20 שנה, הוא אומר לי, הרב. פרופסור בשערי צדק המציא עדשות חדשות. קרא לו, אמר לו, בואי, אני רוצה ניסוי ראשון עליך. קרא לו, עשה לו, אומר, כמו הדליקו לי את האור, איך אתה יושב בחושך, מדליקים לך את האור? שם לי את העדשות, כאילו הדלק לי האור. התחלתי לי, בואי, אמרתי, מה עשית? כלום, שמתי לך עדשות. אומר, אני רואה. אני רואה. שם לי עדשות יקרות, אומר, כל היום עליי, עד הלילה, עד השינה, אני מוריד אותה. 20 שנה כל הרופאים שכנעים אותי, בוא תדבע, בוא תדבע. כל זה השם, אני לא רב עם אף אחד. אני בחסדך בטחתי. כל השם. אומר לי, הרב התרפאתי, הנה, יש לי עדשות, אני רואה הכל.
20 שנה משכנעים אותי כל הרופאים של שערי צדק, בוא תגיש תביעה על הספתח, אתה לוקח 3 מיליון. עוד לא מתחילה התביעה. אני לא תובע אף אחד, אני תבע רק את השם. הולך עם הביטחון, לא הולך בפחדים, לא הולך במריבות. כל העולם כולו גשר צר, אני אעביר אותך על הקשרים הצרים שלך. מה זה גשר צר מאוד? יש לך בעיות בחיים, אני אבנה לך קשרים, אומר השם, אל תדאג. אני רק אצל ממך שלא תפחד לי. שלא תיכנס למתח, לא תיכנס למריבות, לא תתקוטט, לא תאשים, לא תתבע, לא תלך עורכי דינים, לא תלך לקליפות, תלך עם האמונה. שהכל זה השם בעולם לטובתך. אני מבטיח לך, אני אביא לך חסד. אני מבטיח לך, אני אעביר לך את הבעיה. לא משנה מה הבעיה שלך. לכן אומר הלשם, אבל להיות ירא, שמה יגרום החטא, אינו כלל במעלות הצדיקים. זה לא צדיק. הוא פחד מהעוונות שלו, הוא לא צדיק. וכמו שאמר, לשמוע רע לא ירע. נכון ליבו בטוח בשם. כי מי שליבו נכון בטוח בשם, לעולם ליבו לא ירע. לעולם ליבו לא ירע. תשמע, יש לך עוונות, פה עשת ככה, צערת את אשתך, פגעת בהורים שלך. מה שהיה, היה. חזרתי בתשובה, זהו, התחרדתי. לא פחד מהעבירות האלה. לא פחד. השם יעשה לי גשר, יוציא אותי מהבעיה. השם יעשה לי גשר, אני אעבור את התאום. אני לא אפול לתאום. אבל אם אתה תפחד לי, אתה תתפוצץ על הגשר, אומר השם. הרדת אדם ייתן מוקש. ולכן אומר רבנו נא בשערי תשובה, וראית סוס ורכב, עמרה ממך לא תרמם. אני מזהיר אותך, רק אל תפחד לי. לא אומר לך תעזור בתשובה, רק אל תפחד לי. מה השם מבקש ממך? רק אל תפחד לי. אני לא אומר לך, ראית סוס ורכב והתפללת, רק אל תפחד לי, אני אציל אותך, רק אל תפחד לי. אומר רבנו יונה, הוזרנו בזה שאם יראה אדם צרה קרובה, תהיה ישועת השם בליבו ויפתח עליה. זה מה שהשם יזהיר אותם. אתה רואה צרה? תשאר בטח בשם. זה מה שאני מבקש ממך. אשתך עברה חדר, 3 שבועות ולא מדברת איתך. אתה אומר, טוב, מה קרה? תחשוב לבד, היא אומרת לך. אפילו לא אומרת מה קרה. אל תריב איתה, אל תגיד, שמעי, כשאת צונת מישהו, את נהיית ערביית, וואי וואי. שום מילה תגיד לה, שום מילה, צודקת, מגיע לי. מגיע לי להיות זרוק בבגז של האוטו לישון, מגיע לי, את צודקת. בוטח בשם, הכל זה טובתי, זה השם. אני מבטיח לך, אני גומר לך את הבעיה בלי יועץ נישואים אפילו. בלי רב, בלי כלום. עוד יום יומיים יעבור לג'ננה הזאת, תבוא, נגמס. עוד יום יומיים. אבל רק תפתח בי, אומר השם. מה זה תפתח בי? אל תיבהל. אל תלחץ. אל תריב. אל תתקוטט. אחד אמר לי, תקשר לי מחוץ לארץ, הרב, אשתי התחילה ללכת לבריכה מעורבת פה בחוץ לארץ. אני מתגרש, אני מתגרש, הרב, אני אומר לך, תגרש. אתה יכול לפתור את הבעיה בגירושין, מותר לך, ואתה יכול לפתור את הביטחון גם. ולמה הביטחון? תחייך לה. אלא איך היה בבריכה, איזה כיף, יופי, כן. לא, יומיים זה ייגמר. אין ישראל נתונים בצרה יותר משלושה ימים. אמר לי, אתה בטוח? זה מיליארד אחוז. אבל מילה אתה לא אומר לה. אתה לא עושה לה פרצופים. לא קורה איזה אסון כוס נשבר בבית. נו, בטח, אתה הולך לבריכה מעורב, דרך לא ישבר כוס. תהייתי כזה עובד, בקש עבדך תהייתי. בקש עבדך תהייתי כזה עובד, בקש עבדך תהייתי. בקש עבדך ריבונו של עולם, אני כל כך אוהב אותך, לא רוצה עוד שום דבר אחר. ריבונו של עולם, אני כל כך רוצה אותך, לא רוצה עוד שום דבר מלבדך. תהייתי כזה עובד, בקש עבדך תהייתי. בקש עבדך תהייתי כזה עובד, בקש עבדך תהייתי כזה עובד.
בגד עבדך ריבונו של עולם, לא רוצה עוד שום דבר אחר מלבדך ריבונו של עולם, לא רוצה עוד שום דבר מלבדך. הרופא אומר, MRI לא טוב, צריך טיפולי מיידי. רק אל תפחד לי, אומר השם, אני מעבולה לך גשר, אתה עובר מעל המחלה. רק אל תפחד לי, אל תשנה כלום מהחיים שלך. תחייך, תשמע, תשיר, תאיר פנים לכולם. תחייש לך, מה אמר הרופא? אמר שיש לי איזה פצע, צריך לשים קצת יוד, זהו. אני מבטיח לך, לא תפחד לי כלל, אני יוציא אותך מהבעיה, אומר השם. אומר רבנו יונה, הזהירנו בזה, שמירי אדם צרה קרובה, תהיה שועת השם בליבו ויפתח עליה, כי קרוב השם ליראה וישעו. אני מבטיח לך, אני יוציא אותך. רק אל תפחד, אני לא מבקש ממך לעזור בתשובה אפילו, רק אל תפחד לי. וראית סוס ורכב, אומר רוחיים, מה זה סוס ורכב? כוחות היצר. אתה רואה את הסתרה אחרא, כל הסתרה אחרא באה עליך. לא תירמה, אל תפחד. זכור תזכור את אשר עשה השם אלוהיך עלי. 10 מכות הורתי עלי. ככה יעשה השם. רק אל תפחד לי, אם אתה תפחד לי אני לא יכול לעזור לך. איש הירא ואיכה לבה, לך לביתו, לך, לך לבית, לך, לך. לא יכול לעזור לך. אני לך לא יכול לעזור, אומר השם. מעולם לא תבוא ישועה לב דואג, מעולם. אי אפשר, ישוע, אני לא יכול לבדוק. אתה לא בוטח בי, אתה לא מאמין שהכל חסד. אתה לא מאמין שהכל נדבה, אני לא יכול לתת לך את זה. לא יכול לתת לך את הישוע. אם אתה תשאר רגוע, שלב, כל בעיה בחיים אני אעביר אותך. כל מחלה, כל אסון, כל תאונה, הכל אני אעביר אותך. הכל אני אעביר אותך. אכפת לך מה אומרים, מה התחזיות, מה הדיאגנוזות, זה לא מעניין אותך. רק אל תפחד לי מכלום. אומר לך כל מיני צילומים, כל מיני בדיקות, אומר לך, תשמע, אבא שלי מת מזה, או אומר לך, דוד שלי מת מזה. מה, אני רוצה, לא פחד. השם יתברך ייתן לי ישועה. למה? כי לא מגיע לי, כי זה חסד. חסד ונדבה הכל. הכל זה חסד. הוא מביא לי אבטיחים, מילונים, בננות, כל שבת, קולות, ארגזים, שוויפס. אז מה ביקשתי? עוד אגס אחד? מה? איזה טוב השם, דם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב. היי, כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב. כמה טוב השם, תודה רבה לך, השם יתברך על כל החסדים שאתה עושה בעולם. תודה רבה לך. על כל החסדים שאתה עושה בעולם, כי עוזרנו בזה שירי אדם צרה כרובה, תהיה ישועת השם בלבבו ויפתח עליה. תרגיש בלב יש לך ישועה כבר. אני כבר נושעתי, רק עניין של זמן עד שאני אראה את זה. לך לבדיקות, לך לטיפולים, תחייך להם, תשרוק להם. אחד אצלנו אמר להם, יאללה, תעשו מהר, יש לי הסעות לקחת. אמר לו, אחות, אתה מפגר? מי יכול לנהוג באוטו עד חיפה אחרי טיפול? מה, נתסימי כבר? אני הולך לנהוג עכשיו. יש לי פה את האנשים בהסעה מחכים פה. יש לו נהג הסעות. צוחק על המחלה שלו עם כל הבית כנסת, צוחק איתם. הרופאים שטיפלו בו כבר מתו, הוא עדיין. הוא עדיין חי. השם אומר, אני אוציא אותך, אני אבנה לך גשר צר, בלי מעקה, יפחיד אותך מאוד. אני אעביר אותך. והעיקר, והעיקר, לא לפחד, לא. והעיקר, והעיקר, כלל, והעיקר, והעיקר, לא לבחר כלל, והעיקר. אומר רבנו הרמב״ם, וכל מלכות מלכים, מלכות החיילים, הוא כותב, וכל הנלחם בכל ליבו בלא פחד.
מי שהולך להילחם, אין לי פחד. אין דבר כזה, השם יעשה לי עוד חסד. מה, למה עד היום הוא נתן לי כי מגיע לי? לא מגיע לי כלום. מה שהוא נתן לי עד היום זה צדקות, ייתן לי עוד קצת צדקה. מה הבעיה של השם? וכל הנלחם בכל ליבו בלא פחד, מובטח לו שלא ימצא לו לא נזק ולא תגיע הוראה. הוא אומר, רב, אני מבטיח לך, שריטה לא תקרה לך במלחמה. שריטה לא תקרה לך. לא תגיע הוראה. גם פוסט טראומה לא יהיה לך. כלום לא יהיה לך. כלום לא יהיה לך. מה ביקשתי לך רק? אתה לא מפחד. אני בוטח בחסד השם. לא מגיע לי כלום, השם ייתן לי מתנות. כי הוא אוהב לתת מתנות. זה השם, כי לעולם חסדו. כי הטוב הטוב הטוב, גילוך לא רחמך והמרחם. כי מעולם, כי מעולם, כי מעולם, כי בן עולם. אך הטוב הטוב הטוב, גילוך לא רחמך וה... גילו דמו חסדך, כי מעולם. כי מעולם גיבינו לך. לכן הרמב"ן בספרו האמונה והביטחון, הרמב"ן בנון, אומר יש הבדל בין מאמין לבין בוטח. אומר אדם מאמין מפחד מעוונות שלו, אבל הבוטח, הוא כותב, נמצא כי המאמין ירא שמא יגרום החטא, אבל הבוטח אינו ירא שמא יגרום החטא. כמו שאמר דוד, משמועה רע לא ירא, נכון ליבו בטוח בשם. והפסוק אומר, באלוהים בטחתי לא יירא. אומר, יש הבדל בין אדם מאמין לבין בוטח. המאמין זה האבא והבוטח זה הבן. זה פרי האמונה. לא כל מי שמאמין הוא בוטח בשם. יש הרבה מאמינים שהכל השם עושה, הוא לא בוטח בו. מעטים בוטחים, אני בחסדך בטחתי, יש לך חסדים. אומר, מי שבוטח בשם לא מפחד מהעוונות שלו. יש לו עוונות, בלי סוף, אבותינו רבו למעלה ראש, גדלה עד לשמיים. אשמותינו עד השמיים, ברוך השם לא חסר עוונות. ואני לא מפחד מהם. למה? כי עד אומר לי מלא עוונות, ואז נתן לי מתנות, ימשיך לתת לי מתנות. אני בחסדך בטחתי. חסד השם כל היום. ימשיך לתת לי עוד אבטיח, עוד מלונים. עוד היום הוא נתן לי מנות. חנני אלוקים, הכל זה חנינה, הכל מתנת חינם. חנני אלוקים. הכל מתנה חינם, לא מגיע לי כלום. לא באו לו ילדים תתיים בגלל שאשתי צדיקה. חסד השם רחמנו, מה? כמה נשים צדיקות הביאו ילדים חילונים. חסד השם, חם עלי השם. כל רחמנות של השם. לא קיבלתי אישה טובה, משחסתי מצוות. אני רשע הכי גדול, מגיע לי איזבל. הקדוש ברוך הוא ריחם עליי, נתן לי אישה טובה. ריחם עליי, לא יודע למה ריחם עליי. לא יודע למה הקדוש ברוך הוא תרחם עליי. לא בצדקתך, ביושר לבבך. לא. לא יודע למה. אני מצאתי חן בעיניך. לכן הרמב"ן אומר, יש הבדל בין המאמין לבוטח. יש הרבה מאמינים, מפחדים, יש לי עוונות, מה יהיה? מה, תראה מה הרופא אומר? תראה מה אותן סד אומר? תראה מה... מה המזכיר של הדירה אומר? לא תביא כסף עד סוף החודש, אתה מתפנה, מה? אל תפחד מכלום, אני מפסיע לך, אני מבונן לך גשם. אצלנו אחד בכנסת גם כן, ביקשו ממנו 7,000 שכירות עכשיו. אמר למזכיר, תשמע, אני לא יכול להביא לך 7,000 מראש כל השנה. לא תפנה את הדירה. אמר לי, מה לעשות? ביטחון. בטח בשם, הוא בא עם הסעית לפנות אותו. אמר לי, נערב לביטחון, לא עזר. חכה, מה אתה מקשיב להקציב סטופר לשם, ממתן, כן. פינה אותו מזכיר של הדירה, בא חמים ואומר לו, שמע, בוא תגור אצלנו, אני ואשתי לבד, אין לנו אף אחד בבית. הוא אומר, רב, איזה חיים תותים נהיו לי, מה אני אגיד לך, אשתי כל ימים, אמא שלה לא מבלבלת לי את המוח. החמים סטופס וילדים, רק פנק אותם, קונה להם מתנות, קונה להם דברים טובים כל היום. אני פנוי לך ללמוד תורה, פנוי זה, כולנו לחמניות כל בוקר, גבינה צהובה חמי, כולנו. אני התחלתי לחסוך כסף, הוא אומר לי הרב, נהיה לי תוכנית חיסכון. ואתה רואה? השם בונה לך את הגשר, לא שאתה רוצה. אני בונה לך גשר, הוא אומר לי, מה אתה?
אני אעביר אותך בגשר. רק את פחד, אל תריב איתו, אל תלך למזכיר, תריב איתו, מה? אתה מתבייש, אתה מוצא משפחה עם ילדים, באמצע החורף, באמצע הקיץ, איפה אני אלך עכשיו? זה אכזריות, תדע לך, השם לא יסלח לך. עזוב, לך עם הביטחון. בחסדך בטחתי, יהיה חסד השם פה, יהיה מתנה, יהיה מתנה. אני מקבל עליי בלי נדר עבודה הביטחון, אני מקבל איתי. עבודה הביטחון. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.